ודאי הרגנו בהם, בלי נקיפת מצפון. הרגת, אז עשית דבר טוב. הייתי מוכן להרוג. אני אספר לה שאני הייתי רוצח. עד עכשיו נוציא את האקדח, תהרג את כולם. יאללה, לקחו אותם כמו פרות, חניהם. בזמן קרב, אם מישהו הרים ידיים, משהו כזה, לא לקחתי שבויים. כמה עד עכשיו אנשים הרגת ככה? לא ספרתי. אני לא יכול לדעת בחיי. הוא תפס אישה, חתיכה צעירה, נכנס לבית אחד, הכין חדר מיטות, עם מיטה, פרטה לזיין אותה. הילדה חזרה, זה ילד סמרטוטיה. אחד אנס שם איזה ילדה בת 16, משהו כזה. אתה מבין? אבל זה מכוער מאוד. היה לנו בחור אחד, הוא נפטר, הוא היה פרא אדם. הוא לקח פשוט מאוד ורצח אותם בתוך המכלאות. חוטי ברזל כאלה, עגולים כאלה, אספו כל הגברים. הם יושבים שם כולם על הרצפה, ובא מישהו ולוקח תת מקלע ומתחיל זה, מחליף מחסנית, שלקחו את הלוויורים ורדפו אחרי חבר'ה ושרפו אותם. זה היה משהו זוועתי, וזה אסור לספר, אני לא אדבר על זה. מלחמה זה מלחמה.